היי, שמי שלום מתן, אני בן 27, סטודנט לפסיכולוגיה ומדעי יהדות, בוגר מכון רוטנברג לפסיכולוגיה יהודית. במהלך החודש הקרוב אנחנו ניפגש פעם בשבוע, בימי שלישי, ננסה קצת לקרוא קטעים של הרבי מפי הסצ'נה, להעמיק בהם, לקחת אותם לכל מיני כיוונים. אני אישית הכרתי את הרבי מפי הסצ'נה לפני מספר שנים, כשרציתי ללמוד את ספר חסידות כדי לסמן על זה וי. הספר שלו נחשב יחסית קל למתחילים, חובה לתלמידים, התחלתי אותו, ואז במשך 3 ימים רצוף, מבוקר עד לילה, לא הצלחתי להניח לספר, סיימתי אותו, ומאז אני לא מפסיק בעצם ללמוד את הדברים של הרבי מפי הסצ'נה, לא מניח להם. בעקבות הדבר הזה יצאתי עם עוד 2 חברים לאיזשהו מסע, מחקר מעמיק על חייו, בארכיונים, רעיונות, מכתבים, אנשים שהכירו, ומנסים ככה לגבש את התמונת החיים שלו, בעזרת השם יצא מזה איזה ספר ביוגרפי מקיף. הרבי מפי הסצ'נה הוא היה דמות מאוד ייחודית בנוף החסידי באותה תקופה, הוא נולד ב-1889, בן לזקן האדמו"רים, אביו נפטר כשהוא היה בן 3, הוא גדל כילד יתום. נראה שהדבר הזה גם השפיע על התפיסה של הרבי, הוא מדבר על זה שהאדם, הילד, הוא המחנך של עצמו, ככה הדבר שמאוד מתאים לאדם שחינך את עצמו כיתום. מלבד כך, הרבי מוכר כמי שכתב ספר בתוככי השואה, בתופת של השואה, יש קודש, והציע משנה סדורה ומעמיקה להתמודדות עם איסורים, משנה גם שהיא ברמה מסוימת פצועה גם, התמודדות עם איסורים מאוד מאוד קשים, איסורי השואה. אבל מלבד זאת, גם לפני השואה הוא היה דמות מאוד חדשנית, יש איזושהי כתבה עיתונאית שמספרת שחסידות פי הסצ'נה של אותו תקופה, וכתבה מאותו תקופה, היא חסידות אלגנטית ודמוקרטית באופייה. הרבי מפי הסצ'נה בעצם ראה להבנתו את הדלדול של הרוח החסידית, ירידת המעמד של הצדיקים, ירידת הצדיקים עצמם במדרגות שלהם. אנשים לא מכירים את התודעה החסידית, את הדרך העבודה החסידית המקורית, והוא ניסה להזרים לחסידות איזה משב רוח חדש, רוח רעננה וחיוניות. הוא ניסה לעשות זאת על ידי שהוא ניסה להנגיש את החסידות. הוא כתב ספרים מאוד יסודיים לנערים ולאברכים שמתארים את יסודות החסידות ודרכי העבודה המקורית להבנתו, וגם דרכים חדשניות בדרכי החסידות, בצורה שהיא מאוד שיטתית ומסודרת. חובת התלמידים, הכשרת האברכים, מבוא השערים, חובת האברכים, שמות שמעידים גם על השיטתיות שלו ועל הדירוג שהוא ניסה להוליך בו את האדם. הוא הציע כל מיני עצות מעשיות, פרקטיקות. הוא מוכר בזכות שהוא מהדמויות הראשונות בעצם שהציעו את הנושא של דמיון מודרך בצורה מאוד מפותחת ביהדות, הרבה תרגילים, הרבה דמיונות מסוגים שונים, ואיך לפתח אותם ולהרחיב את הדמיון ואת המחשבה, ומתוך כך להגיע לאיזושהי עבודה מחשבתית תודעתית מאוד עמוקה. השאיפה שאליה הוא דיבר, זו הייתה השאיפה לנבואה בעצם, לאיזושהי תודעה נבואית, דרך הדמיון והחיזוק של המחשבה והתודעה. אנחנו נסתכל גם על קצת אולי על הדבר הזה, גם על העצות המעשיות שלו. הוא נודע בעיקר גם בזכות ספר שלו, חובת התלמידים, שזה ספר שבו, כמו שאמרתי, הוא מדבר על חינוך, שהחניך, הילד צריך לחנך את עצמו. ואנחנו נסתכל גם קצת על תובנות שלו בחינוך, וננסה קצת לחשוף טיפה מהתורה שלו ולטעום טיפה מהשיטה שלו, ואולי מתוך כך ככה כל אחד ירחיב את היריעה אצלו לגביו.